ואין חייבים. יש לנו אורח מאוד מכובד שהגיע מהכפר השכן סכנין, אדם מקסים, הזמיר שבזמירים, סעיד תרביע, בכבוד רב. Yeah. קבלו אותו. הלאה. יותר מהקול שלו, האישיות שלו, ואני חושב שהוא איתנו על אותו גל לגמרי בעניין של ההבנה של המוזיקה ואיך הוא מעביר אותה הלאה דרך הלב לכולנו. ואדם מקסים, סעיד תרבי, יקבלו אותו. תודה, תודה. אנחנו נשאיר עכשיו טעים מהמאה וארבע עשרה, קוראים לו אבן אל-ערבי. תשמעו, תהנו, תודה. Escuta.
תודה לכולם, המשך לילה מקסים.